אורן אפשטיין, חוות זוהר המדבר בנגב. אנחנו מדברים על עץ שקוראים לו מרולה, ומה הקסם של העץ הזה? רגע, המיקרופון שלך סגור, נפתח. אני לא יודע אפילו להתחיל, זו שאלה שהיא מגלמת בך הרבה מאוד, הרבה מאוד דברים. העץ הזה במקור הגיע אלינו בכלל מדרום אפריקה, בשנות ה-80, אוניברסיטת בן גוריון. הוא קיים מאוד בשנים בתרבויות שונות בחלק היותר דרומי של אפריקה, בוטסואנה, דרום אפריקה, נמיביה וכולי. יש לו הרבה מאוד סגולות רפואיות, חלקם באתנו רפואה, חלקם מיסטיות, אבל בשורה התחתונה אנחנו בעצם לקחנו את אותם אגדות אורבניות, ירדנו לעומקן, ומה שנכון, הפכנו את זה למוצר. אבל מה עושים עם זה? אוקיי. איך הוא נראה בכלל העץ הזה? אוקיי, זה עץ יפה יפה, גוברו מגיע לסדר של 18-20 מטר. זה העץ המדובר באפריקה שהפילים משתקרים ממנו. גם זו אגדה, כן, זה יש, לא נכון. לא, יש את הליקר הזה. כן, הליקר זה המרולה. יש שם איזושהי טיפונת של, של אותו דבר. שהטענה בעיקר... שהפילים אוכלים את הפרי נכון. הזה כשהוא קצת אז מוצס. אז הם לא משתקרים, אבל משרד... משרד התיירות הדרום אפריקאי עשה איזה הון של תיירים, הם שומרים וממשיכים לטפח את הסיפור הזה. לא נכון. זה לא נכון. אבל זה עובד וזה בסדר, זה עבד להם מעולה. כן. ואנחנו בעד, כל מה שעובד זה בסדר. אנחנו הבאנו את העץ הזה למקומות אחרים לגמרי, לכיוונים של קוסמטיקה. מהפרי הזה? לא רק מהפרי, מכלל החלקים של העץ. אנחנו מייצרים מה שקוראים באנגלית functional foods, בעצם אנחנו רוצים אבקות, תוסף תזונה שהם, דוגמה הכי פשוטה, פי 20 יותר מתפוז מרוכז מבחינת הויטמין C, לדוגמה. יש לנו התעניינות מארגון הבריאות העולמי, מכל מיני ארגונים אירופאים. אנחנו בעצם לוקחים עץ שהוא כמו אצלנו, הקלמנטינות או התפוזים בכל מקום שהיה, ועם הטכנולוגיה שלנו, אתה יודע, קשה להגיד מלמדים, אבל בעצם מראים את הדרך הנכונה, לאותם מדינות, לאן אפשר להגיע עם העץ הזה? מה יש להם בחצר האחורית בלי שהם יבינו עד כה? עד כמה קשה לגדל אותו בארץ? לא קשה בכלל. הוא עץ שהוא קלאסי למדבר. הוא לוקח לדוגמה חצי מקומות המים של תמרים, שזה נפלא, אצלנו עניין של מים הוא עניין גדול. הוא לא מת. לא כמו תמר שאחרי 40 שנה אתה לא מגיע לקצה. הפרי שלו נופל על הרצפה, אתה לא צריך אפילו מיקון. והפילים אוכלים. הפילים אוכלים עכשיו. ואנחנו אוספים. ובעצם אתה מקבל עץ שהוא קל מאוד לגידול, והכי חשוב, יש זנים שבמשך ה-30 שנה האחרונות הם dedicated לנגב הישראלי, והם יותר טובים ממדינת המקור. מבחינת כמות הפירות על העץ, מבחינת ריכוז המינרלים בהם, מבחינת ריכוז הויטמינים. אז כמה עצים כאלו יש כבר בארץ? או דונמים? כמה אלפי עצים. אלפי עצים. אלפי עצים. וכולם שייכים לנו בצורה כזו או אחרת. אנחנו כל שנה נוטעים. יש פה גם את העניין של ה... באיזה קיבוצים? באיזה מקומות? יש לנו, אצלנו בחווה קודם כל, ברמת נגב. יש לנו סדר גודל 3,000 עצים. יש מטע ותיק ביוטבתה. יש מטה בקטורה, יש לנו ביבנה. ומתי עץ כזה מתחיל, מה שנקרא, לעבוד? אחרי כמה שנים? רוב עצי הפרי, סדרי הגודל, הם סדר גודל של 5 שנים מתחיל, 7 שנים מגיע לכמויות, ואחרי זה הוא לא מפסיק, כל שנה נותן יותר ויותר. יש לנו כרגע עצים שהגיעו ל-700-800 קילו פר עץ, שזה מספר עצום, כשבאפריקה זה סדר גודל של 200 בלבד. טוב, אז כאמור, רק חסר להביא את הפילים, ואז... לא, לא, הפילים, לא צריך את הפילים. אנחנו עושים איזה שמן קוסמטי ברמה מאוד גבוהה, תוספי תזונה, כאלה, לא צריך את הפילים, זה לבני אדם בלבד. אורן אפשטיין, המרולה, תודה רבה לך. תודה, דני. ביי.